אור יהודה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אור יהודה, אנחנו נמצאים בתוך מלחמה, בימים של מלחמה, בימים של לא פשוטים, לא קלים, ימים לא קלים. ימים שעוד יזכרו בהיסטוריה היהודית והעולמית בכלל. אני אומר לכם כאן כבר בתחילת השיעור שלי, השיעור הזה היום יהיה סביב מלחמה בלבד. אבל לא רק על המלחמה, אלא כל מה שמסביב למלחמה, ומכל מה שקשור להלך המלחמה, כגון חרדות, כגון הרבה נושאים בתוך הנושא הזה מלחמה. כן, הנושא הזה של השיעור הוא סביב המלחמה. למה? כל מה שאתם רואים היום, שומעים היום, אתם לא יודעים באמת גרם ממה שהולך בגבולות ובפנים, בכל קצה וקצה של מדינת ישראל. אתם פה חיים בביתך היום, כביכול. מנים את האוטו, הולכים למסעדה, נפגשים, אירועים, נוסעים בכבישים, רבים אחד עם השני, מתווכחים, רגיל. אבל ואבל גדול. בתוך עזה, בתוך לבנון, בגבולות ישראל, ומעבר לגבולות, יש מלחמות אדירות. אבדות, פצועים, דברים מזעזעים. מי שיש לו נפש של יהודי וביקר בבתי חולים לאחרונה, רואה שכל יום מסוק נוחת עם פצועים חדשים, חלקם פצועים לכל החיים עם אבדות בגוף ובנפש. שתבינו, היום מותר לפרסום שמעל 50 ניצולים ממסיבת הנובה התאבדו. למה עד היום זה לא הותר לפרסום? כי לא רצו לתת לגיטימציה ולתת רעיון לאלה שבטראומה ופוסט-טראומה שיעשו את המעשה הזה. ויש שאומרים ש50 זה לא המספר האמיתי, יש יותר. מאות נטבחו, נשרפו, נאנסו ונחטפו בנובה. מתוך 3,000 עד 5,000 אנשים שהיו שם, יש שאומרים שלא אומרים את המספרים האמיתיים, כי אז כביכול אנשים ייכנסו לבעיה, כי המשטרה התירה עד מספר מסוים של אנשים שבאו לנובה הזה. אבל שתבינו, אני מדבר איתכם על מעל 50 אנשים בחצי שנה, שלא יחזיקו מעמד מהמראות שהם ראו בנובה. הם לא יחזיקו מעמד מהפגיעה בנפש ובזיכרון שחרות להם בנפש ממה שהם ראו. עכשיו תראו, אנחנו יושבים פה, ואני אומר אנחנו, כי אני ואתם ביחד בשיעור תורה כאן באור יהודה, יושבים בביתך. אין כבר אזעקות, כביכול אנחנו לא רואים אבדות. החיים כביכול אצלנו זורמים, אבל לא כך זה באמת פני השטח. בני השטח גועש ורועש, 10,000 מפונים שלא יחזרו לבתים שלהם בחודשים ובזמן הקרוב בכלל. המדינה הפקירה פה את האזרחים. תכף ניתן גם את הסיבה ואת הפתרון, תכף. אני רק רוצה להמחיש לכם שנייה אחת סיטואציה לאלה שקצת נרדמו, לאלה שקצת שכחו את היומיים, שלושה, ואת השבוע, שבועיים הראשונים אחרי 7 באוקטובר. כי אנחנו לצערי עם כזה מאוד מיוחד. אנחנו קבלים מכה, טובחים בנו, שורפים אותנו, אנחנו מתהפכים, משתנים, אנחנו נהיים יותר טובים, אנחנו פתאום נהיים מאוחדים, אוהבים, עזרה, דואגים, משלימים. אבל אז עוברים הימים והמלחמה כביכול פוסקת, או באזור שלנו
תמה ונשלמת, או לפחות בטריטוריה שלי, אני כבר לא מרגיש את האיום עליי, אז אני חוזר להיות אכזר. וכך הם פני הדברים, ותכף ניגע בשיעור שלנו. לא סתם ההקדמה שלי, כמעט בכל שיעור אני מקדים משהו כדי להמחיש לאן הולכים, לאיזה שיעור הולכים. אבל שתבינו, אור יהודה, כרגע זה נראה שכאילו הכל רגוע. כרגע זה נראה שכאילו, זהו, נגמר השביעי לעשירי. רבותיי, זה עוד לא התחיל. זה עוד לא התחיל. אנשים חשבו שאת הכי רע ראינו, ואני אומר לכם שעוד לא ראינו כלום. למה? סיבה אחת פשוטה. גם מהשביעי לעשירי באמת לא התעוררנו. אנשים חזרו פה לקלל, להכפיש, לריב, לטבוע אחד את השני, להטביע אחד את השני, ואתם חושבים שהקדוש ברוך הוא ישיר את זה ככה? אנשים בשבועות הראשונים, בימים הראשונים, שכן לשכן נכנסו לבקש מחילה, ובוא נועה, ובוא נהיה ביחד, וביחד ננצח. אבל איגור, הביחד הזה היה כנראה כל כך מהר, כל כך מזויף, כל כך נגמר, שאנחנו נהיינו עוד יותר לחוד ממה שהיינו. אם שכן מלשין על שכן, אם חבר מלשין על חבר, אם אדם מוכר את חברו, ואם אחד גונב פה מהשני, ואם יש פה זלזול כזה אחד כלפי השני, סימן שלא למדנו שום דבר. אומרת הגמרא, המדרש מביא כך, אני קורא את שפת המדרש. כאשר רואה האדם שמתרבים המחלוקות והמלחמות, ידע שצרות משמיים יבואו. אם אנחנו פה לא מסתדרים, או הורגים אחד את השני, או מצערים אחד את השני, אז צרות משמיים יגיעו. שואל המדרש למה? אומר המדרש סיבה אחת. כי כל נפש של אדם יודעת שבזמן החרדה והפחד חוזרים האנשים לשחק. שנאמר, הוא פחד יצחק. מתי אדם מתנהג יפה בכביש? רק כשהוא רואה שוטר. מתי הוא מפסיק לנסוע מהר? רק כשעוצר אותו השוטר. מתי הוא נשבע לנהוג יפה? שלוקחים לו את הרישיון השוטר. ומתי הוא מבין לקח הכי הרבה? שהוא מקבל קנס גדול מהשוטר. זאת אומרת, אתה רואה שהישרות, אתה רואה שהפסקת העקמומיות מגיעה רק כשיש כביכול פחד, יש חרדה, יש מלחמה. שהמלחמה מה עושה, אומר המדרש? מפסקת מחלוקות וסנאות בישראל. זאת אומרת שכל המלחמות שיש בעולם, או לפחות שבאות עלינו, זה כדי להגיד לנו משמיים, תפסיקו פה אחד בשני להילחם. וכשבאים המלחמות, אנחנו סלחנים ורחמנים, ואנחנו חמימים, ואנחנו מבטרים, ואנחנו מוכלים, ואנחנו נהיים אנשים טובים. אבל אז עוברים כמה ימים, ואנחנו חוזרים להיות הרבה יותר גרועים. אני אספר לכם סיפור מהחיים. על בשרי באוזניים שלי שמעתי ממקור ראשון. יש לי אנשים שאני מכיר אותם שממש ממש סובלים מהשכנים שלהם. אבל ממש סובלים. זאת אומרת שסבל כזה זה פשוט היום ונורא מה שהם עוברים. ובשביעי לאוקטובר, אני לא רוצה יותר מדי לרמוז, אבל אחד מבני המשפחה שלהם נרצח בדם קר. אני הייתי אצלהם בשלושים, לא הייתי בשבעה, אני מודה.
אבל ב-30 שמעתי שאותם שכנים שעשו להם את המוות, נכנסו לנחם אותם ושאלו אם הם צריכים עזרה. ואם אתם צריכים משהו, אנחנו כאן, מספיק עם הרע. והבעל אמר לי, אשתו, תגידי לי, באמת אני שואל אותך, מה היינו צריכים לאבד את הילד כדי שהשכנים יבואו וירחמו וידברו יפה ובכבוד? את זה שמעתי שהייתי ב-30. לפני כמה ימים, אני פשוט לא רוצה לרמוז, אבל עשינו שיעור לעילוי נשמת הילד. עבר בערך חצי שנה, אם אני לא טועה, זה היה בדיוק הזמן של 6 חודשים. אני פוגש את האבא בכניסה לבית כנסת. השיעור היה לעילוי נשמת הבן שלו. אומר לי, הרב, לא למדנו כלום. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר, אתה זוכר שסיפרתי לך על השכנים שלי שבאו וככה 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 וככה? כן. הוא אומר, אתה לא מאמין, הם חזרו להתנקל לנו, ואפילו יותר מזה, אימו עלינו שיתבעו אותנו בית המשפט. אומר, דע לך, הרב, אני לא, אני אחד שאני הכי אופטימי. אני, דע לך שאני אחד שרוצה לשמוע רק אף זכות על עם ישראל, אבל אני אומר לך את האמת. אחרי מה שאני עובר, אחרי מה שעברתי ואחרי מה שעברתי, והם מעבירים אותי למרות מה שעברתי, אני אומר לך שאנשים לא לומדים לקח. אנשים לא באמת רוצים להשתנות. אנשים לא באמת הבינו מה קרה כאן. אז מוטי, אתה שומע כמה עברנו. אתה שומע כמה עבר עלינו. ואתה רואה שאנחנו עם מאוד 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 מוכה. עם, אני לא יודע אם יש עם מוכה כמונו. אומר הקדוש ברוך הוא, כי אתכם אני אוהב יותר מכולם, ועם השלום אתם, שמתפללים ומברכים ומכוונים עושה שלום במרומיו. ואין שלום ביניכם. לא יהיה שלום עליכם. אתם מכוונים, עושה שלום במרומיו. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אבל אתם לא עושים שלום ביניכם. אתם לא רוצים שלום ביניכם. אם אתם לא עושים שלום ביניכם, איך יהיה שלום עליכם? כשכל היום מחפשים לעשוק אחד את השני, ולגזול אחד את השני, ולרמוס אחד את השני, ולדרוך זה על זה, ולבייש זה את זה, אומר הקדוש ברוך הוא, ובאים אליי, בתפילה עושה שלום, ובטוחים ששלום עליהם, איך עליהם אם אין ביניהם? זה אומר, לא אני. אז אומרים לך, מה, תהיה עוד מלחמה, איך אתה יודע שתהיה? אני לא יודע אם תהיה מלחמה, אני בטוח שתהיה מלחמה. מה, מאיפה אתה מביא? לא מביא, אני אומר לך, תהיה מלחמה. היא לא תיגמר. זה מלחמה שיכולה לערוך שנים על גבי, שנים על גבי שנים. זה לא הולך להיגמר. 2024 למניינם, תשפ"ד, ד' נפתחה בשמיני, בשמחת תורה. נפתחה השנה הזאת במלחמה. והיא לא תיגמר השנה הזו המלחמה. השנה תיגמר, המלחמה לא. למה? כי אנחנו לא גומרים המלחמות שלנו. כי אנחנו נרגעים רק כשיש רע. רק כשיש צער אנחנו נרגעים. אז כשנגמר הצער אנחנו חוזרים להיות רעים. אומר השם, אני אחזיר את הצער כדי שתירגעו. פשוט. פסח הגיע. חול המועד. ספירת העומר. חג השבועות בדרך. ואתה חושב שמישהו למד מהשנאת חינם שהייתה כאן לפני 2000 שנה? הרי 24,000 תלמידים של רבי עקיבא נהרגו יום יום. אם אתה מחלק את זה בימים, זה כמעט 800 בחורים ביום נהרגו. הלכו לישון בלילה ולא קמו. על מה?
על מה שקורה גם בינינו היום כאן. אח אוכל את האח שלו. חבר צוחק מאחורי הגב על החבר שלו. אני אומר לכם את האמת. בהכי כנות והכי אמיתי שיש, בלי למצמץ, בלי לגמגם. אח שלא מגן על אח שלו, או שאח שלא עומד תמיד לצד אח שלו, או שיכול האח הזה להיות חבר של האויב של אח שלו, אין לו אח. אם אני יש לי אח, או אתה יש לך אח, או לכל אחד מכאן יש אח, שאח שלכם יודע שיש לכם אדם שרוצה להרע לכם, אדם שעשה לכם רע בחיים שלכם, והוא מסוגל לכבד את מי שעשה לכם רע, הוא בעצם הופך להיות חבר של האויב שלו, או שהוא נותן כתף לאויב של האח שלו, אז בעצם מסכן האח הזה שהאויב שלו זה אח שלו. איזה בושה לחשוב שאני יכול להיות חבר, או לכבד, או לשבת, או לאכול, או להזמין, עם מישהו שחיפש, מחפש ועוד יחפש להפיל את האח שלי. אז איזה אח אני? אם כאלה אחים, לא צריך אויבים, יש לך אויב בבית, שנאמר, אויבי איש אנשי ביתו. מסכנים ההורים שיש להם ילדים כאלה, אבל מה אתה השם שיש לך אח מזובל כזה? ותאמינו לי, עדיף חבר שאוהב מאשר אח אויב. לא צריך. פחות כאבים בלב. אני מגלה מי אוהב אותי, רק שאני מגלה אם הוא שונא את מי ששונא אותי. אם הוא אוהב את מי ששונא אותי, הוא לא אוהב אותי. נו, אז מה עם האח שלי? נכון, זה דם, אבל זה דם מקולקל מאוד. עדיף מים. נביאות, הרבה יותר טהור, לא משמין, לא מזיק. גם לא מקלקל. אז אם יש דור כזה, שאח הופך להיות אח לאויב שלו, שהופך להיות האח אויב שלו, או שהאח אוהב להיות אוהב את האויב של האח שלו, אז מה אתה חושב, שלא יהיו פה מלחמות? אם אחים נלחמים על מי יותר גדול, או מי יותר יקבל כבוד, או מי יותר מצליח, ועושים תחרות בין אחים, איזה אחים אלה? אתמול ישבתי, בבוקר אחרי התפילה, אצל חבר טוב. ישב שם מולי מישהו שהוא אחד האנשים הכי מפורסמים במדינה שלנו. אולי הכי, בין הכי מפורסמים שיש במדינה שלנו. בחור מתוק מדבש. אלם חמודות. סטס. אני יושב מולו, הוא נראה חזק, אתה יודע, במסכים, בזה, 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 כולם מכירים אותו. בן אדם, אני אומר לך, אני יושב איתו והוא בוכה לי. הוא אומר לי, אם יש מישהו שלא מפרגן לי, זה אח שלי. אם יש מישהו שמצייר אותי, זה אח שלי. אם יש מישהו שמזלזל באשתי, זה אח שלי ואשתו. בחוץ, כבוד, אוהבים. בבית, אויבים. מי צריך בית כזה? מי צריך אחים כאלה? היום לצערי, סטס, האנשים הזרים נהיו יותר דואגים ואוהבים מאנשים קרובים. לא כמו היום. היום זה מוחשי. היום אתה מרגיש את זה בידיים, מחזיק את זה כמו החושך שאתה מחזיק ביד, החושך, אתה מרגיש היום את החוסר צדק בידיים. אנשים שואלים, מתי תיגמר? לא תיגמר המלחמה הזאת. זו מלחמה שלא תיגמר. המלחמה הזאת רק תתעצם ותתעצם, והיא תגיע לממדים שלא חלמנו עליהם.
מי שחושב שזה ייגמר בתגובה כאן, תגובה כאן, תגובה כאן וייעצר, זה לא ייעצר. אם זה ייעצר, זה יהיה נס. זה יהיה משהו שהוא נגד הטבע, נגד כל מה ש... אני אומר לכם, זה לא יכול לה... אם זה ייעצר, זה כנראה שאנחנו כל כך התעלנו על עצמנו, וכל כך השתננו, שהקדוש ברוך הוא אמר די. לצערי, מתי יש אהבה? מתי יש קרבה? שיש אבלות. מתי אדם מתחיל לרחם? שהוא רואה מישהו על הרצפה זרוק. בן אדם עשה, צילמו אותו, אומר משהו. עשה טעות, התנהג לא בסדר. קורא סטס, נכון? אתה יכול להגיע עייף מחוץ לארץ, מוטש מטיסה ארוכה, ולא יודע מה עכשיו, עוצרים אותך, בודקים אותך, שואלים אותך. אתה עובר ויכוח, לא משנה עם מי, לא משנה עם מה, לא משנה מתי. ואז בא מישהו ומצלם אותך. עד אותו יום, 20 שנה, היית אהוב, היית מוערץ. אבל היית גם עייף, גם עצבני, גם פגוע, ואת הדקה שצילמו אותך התנהגת לא כל כך יפה. התנהגת מגיל. אמיתי? לא מתאים לך סטס, היית באותו רגע בהמה. אני לא מכיר אותך ככה. אבל תגיד לי, זה הגיוני? שמי אהוב ומוערץ, סרטון של דקה מתוך 3 שעות של ויכוח, ימחקו אותך? במדינה שלנו זה קורה, סטס. אם צילמו אותך דקה, אמרת מילה לו במקום, או התנהגת לו כמו שכולם כביכול... ואני אומר לך, שכל אחד אחר היה מתנהג יותר גרוע ממך. כל אחד אחר היה משתגע יותר ממך. כל אחד אחר אולי בכלל היה מתנהג שונה בהרבה יותר ממך. אבל כי אתה בעל שם, והנה אפשר עכשיו להשיג עוד צהוב, עוד דם, למה לא? זו מדינה שאוהבת צהוב ודם. איך אמר לי מישהו? אתה רוצה שהשיר שלך יגיע לגבוהות? תעשה את השיר מסריח ומגעיל כמה שיותר. אם הוא יהיה זנותי ויהיה פרוץ ויהיה דוחה ויהיה איך, זה יגיע גבוה. אם הוא יהיה רגיל כמו כולם, 300 צפיות סיימת. אם אתה רוצה שהשיעור שלך יצליח, תלכלך, תגדף. לא, תעשה משהו שיהיה תררם. סתם שיעור על ברכת המזון, או סתם שיעור על חורש חודש, או סתם שיעור על איזה נושא מעניין בתורה, הוא סתם שיעור. רוצה שהוא יהיה משהו, משהו, או צהוב, או דם, או אדום. זה צבע של אש. תבין, אנחנו נהיינו מכורים כמו נרקומנים, כל היום לחפש מי עשה מה, מה קרה למי, איך קרה מה שקרה לו, מה קרה לו, מי עשה, מי טעה, מה קרה? ספר לי. או, וואו, מה אתה אומר? מה, ככה היה? וואו. כל היום חפשים מלחמה וצהוב. דם וצהוב. ואתה יודע, הצבע של האש זה צבע צהוב ואדום. ושאתה רואה כאלה מלחמות בינינו, מה אתה חושב, שלא יהיו מלחמות עלינו? זה אומר המדרש. למה שלא נהיה בתוך מלחמה? הרי רק המלחמה יכולה איכשהו למתן ולהרגיע אותנו. אתם יודעים מה קרה מוצאי שבת שהיו שיגורים מאיראן לישראל? סטס, בוא נספר לך חיים שלי. בוא נספר לך אהוב שלי. גוגל פרסמה ביום ראשון שלאחר המוצאי שבת הזה, גוגל פרסמה שמתוך החיפושים שהיו במדינת ישראל, בחיפוש בגוגל, החמישה החיפושים המובחרים, אחד מהם היה תהילים. מה קרה שהיה איום מאיראן שעוד מעט יפלו פה כתבאמים? אנשים חיפשו את מי? את הקדוש ברוך הוא. אנשים שהיה טילים באוויר והזקות, הם קראו ספר תהילים. הם לא רבו, הם לא התווכחו,
הם הפסיקו לשנוא, הם לא עשו מחלוקות, הם ישבו בבית רועדים, פוחדים, בחרדה עם תהילים, אוהבים, מוכלים, קבלים קבלות. מה קרה? מלחמות. עדן בן זקן לא הייתה בהריסה מאז שהייתה תינוקת. אבל באותו מוצא שבת הייתה בהריסה עם הבת שלה, חיבקה אותה וקרא ספר תהילים. אתה יודע מה אומר הקדוש ברוך הוא? איך אני ארגיע אתכם? איך אני אושיב אתכם בשקט? איך אני אגרום לכם להתפלל ולהיות טובים ונחמדים בכללי? אני פשוט אשלח לכם אויבים. שהמדרש אומר, כששולח הקדוש ברוך הוא אויבים לישראל, שולח להם אוהבים. האויב שלך הוא לא אויב, הוא אוהב. הוא גורם לך לאהוב פה אחד את השני. לא, דיברתי על יהודים כפרה. כשאני מדבר על השיעור זה לא על אלה שצועקים שם בושה בושה. לא, לא, אלה לא יהודים. אני דיברתי על יהודים כפרה עליך. הם לא חלק מעם ישראל. לא, אין, הם לא חלק. מי שלמד דגון מבין למה הסימנים של ערב רב, יש בהם את כל הסימנים ויותר מדי. אור יהודה. לא צריך להיות נביא ולא בן נביא, אהובים שלי. לא צריך להיות אחד שמבין גדול וידען ענק. לא צריך. צריך ללמוד את המדרש הזה. למה באות מלחמות על ישראל? כדי להשכין שלום בין ישראל. זה הסיבה שבאים מלחמות. שנאמר עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. מתי יהיה שלום? שנעשה בינינו שלום. הבעיה שיש שלום בינינו, אנחנו פותחים מלחמות. ואז מגיעים הצרות והאבלויות והמלחמות, ואז חוזרים לעשות שלום. אז אנחנו לא למדנו לקח. סליחה שאני אומר את זה, אלון צ'וק, אבל תקשיב. אני כל יום של שואה וכל הזמן, ביום הזה אני בוכה ודורש. אתה יודע מה אמרו אנשים שהיו בשואה? לא נביא את זה יותר עלינו. אנשים שיצאו מהשואה, תקשיב שי, לא אני רונן אומר. אנשים שיצאו מהשואה אמרו, זו הייתה השואה האחרונה של עם ישראל. יודעים מה, איך הביא, איך אמר הרב, ראיתי את זה לפני, אני עכשיו לומד לשיעור החדש של יום השואה הקרוב. אני אביא את המקור בשיעור שלי. איך הוא אמר? אנחנו יודעים מה הביא שואה, ואנחנו יודעים איך להתנהג כדי לא להביא עוד שואה. זה היה לפני 75-80 שנה. אתם יודעים מאז כמה שואות הבאנו על עצמנו? מאותה סיבה? קורונה זה שואה. שביל העשירי זו שואה. מה שקורה עכשיו בעולם עם כל המלחמות, זו שואה. זו שואה שאולי לא בתוך מסרפה, אבל אנשים פה נשרפים יום-יום. אנשים שרופים בפנים פה יום-יום. אנשים פה קבועים יום-יום. אנשים פה נפגעים יום-יום. אני אומר לך, 50 ניצולים מהנובה התאבדו בחצי שנה. אנשים שבחיים שלא דמיינתי שיבקשו סל מזון, ביקשו ממני אתמול בערב סל מזון לפסח. בן אדם שלפני 3 שנים היה עושה מנגלים על אש, ביקש ממני אם אפשר ארגז בשר לחג. זה לא שואה. דלק 8 שקל זה לא שואה כלכלית. 80% ממדינת ישראל חולים בחרדה ובדיכאונות ותחת השפעת כדורי הרגעה. זו לא שואה נפשית? ילדות מוציאות שירים של זנות, של אהבה ללילה, של בוא כנס לחדר, אני בוא בכיף.
זה לא שואה רוחנית? ילדים וילדות שומעים את השירים האלה ולומדים מהשיר הזה שאפשר לעשות מה שאנחנו רוצות וגם להדליק נרות ולהכניס את הגברים לתוך החדרים ולתת להם את כל מה שהם רוצים וחושקים, וזה בסדר, זה לגיטימי, זה רק ללילה. זה לא שואה רוחנית. ילדים שלא מקבלים אהבה מההורים שלהם, זה לא שואה נפשית. גודלים כמו יתומים בזמן שיש הורים. אנחנו בשואה. אם לא נתעורר אחרי השיעור הזה להבין שאנחנו בתוך שואה, אנחנו נרגיש אותה בתוכנו, בעצמותינו, בגופנו, בנפשנו, ברוחנו, אם כבר לא מרגישים. אני לא רוצה מכם הרבה בשיעור הזה באור יהודה. אני לא רוצה מכם יותר מדי, אני רוצה דבר אחד. אני רוצה שתפסיקו להילחם. שתפסיקו לבזות ולהכפיש. שתפסיקו להיות אנשים רעים. כי רבותיי, כולם חושבים שהם אנשים טובים. אבל כשעושים בדיקת חמץ, אנחנו בודקים מה מלוכלך בזמן שהכל נקי. אל תשכחו את זה. בדיקת חמץ לא עושים שהבית מלוכלך, עושים שהבית נקי. רוצים להגיד לך? דווקא איפה שאתה חושב שאתה נקי, תבדוק את עצמך. שם תמצא את החמץ שלך. שעושים בדיקת חמץ, אז עושים אותו בידיעה שהבית כבר בלי לכלוך. מה זה הלכלוך? החמץ. אין יותר דברים מחמיצים, לא החמצנו כלום. הכל נקי, הכל כשר, הכל טהור. ואז שהכל טהור, שאתה יודע שהכל טהור, שאתה בטוח שהכל טהור, בוודאי, אתה ניקית, אתה יודע שהכל טהור. עכשיו אתה בודק את החמץ, למה? כי רוב האנשים הם כאלה, הם בטוחים שאני טהור. הם אומרים לעצמם, אני טהור? ואומר השם, דווקא איפה שאתה טהור, ואתה בטוח שאתה טהור, תבדוק שמה אם אתה חמץ. מה? אני לא מדבר לשון הרע. אני בחיים לא אומר לשון הרע. אני? מה פתאום? אני לשון הרע לא מדבר אליי. וואלה. תתחיל לבדוק את הלשון הרע שלך מהיום. כנראה שאתה בטוח שאתה כזה נקי שם, ששם יש לך עדיין לכלוך. אני יש לי כיבוד הורים, אני עושה כיבוד... אתה עושה כיבוד הורים? אתה בטוח בזה? 100%, 100%. דווקא שם אומר השם, תבדוק את הכיבוד הורים שלך. איפה שאתה בטוח שאתה קדוש, ואתה טהור ואתה נקי, אומר השם, שם יש לך חמץ, תבדוק אותו. תבדוק אותו. אתה לא יודע איך ניקיתי את הבית, איך ניקיתי. הנה היום איזה יום, רביעי, שלישי, מגיע לי כפיים. למה מגיע לך כפיים? כי אני תמיד, אני ככה, אני לפני פסח הכל מטוקטק אצלי, מטוקטק. יופי. כן, אין, ובעלי לא מפרגן, לא מפרגן בעלי, אין, לא אגיד מילה טובה. אני כולה מחכות לשנייה האחרונה ולזה ולביאור חמץ. אני יכולה ביאור חמץ עשתה היום כפרה, אני נקי אצלי, הכל נקי, מטוקטק. מה את אומרת? כן, טוקטק, טיקטוקוק. ובעלי יושב בצד עושה לי ככה, מטוקטק רבנו. מה, היא משקרת? לא. אז למה אתה ככה כזה? רבנו לא רק הבית מטוקטק, גם אני מטוקטק הפרה עליך. גם אותי טיקטקה כבר. מה אתה אומר? כן. נשבע לך רבנו מוכן לגור בארגז של חול רק שתרד ממני. תראה, גמרה אותי רבנו, גמרה אותי. נקה את החלון ואומרת לי, אחותך מסריחה. אחר כך נקה את זה, אומרת, זה לא כמו אצל אמא שלך, פה אין זלזול, פה יש פסח, זה פסח. לא כמו אמא שלך המאפנה הזאת. הפוזלת, מסתכלת עין אחת עליי, עין אחת עליך, לא. איזה פסח. זה אחר זה. זה אומר הרב מיר, זה החמץ הכי גדול, שהיא מנקה את מה שלא צריך, אבל את מה שצריך נקות, היא שירה חמץ.
כולם מדורים. הולך נקות עכשיו פה, הולך נקות שם, הולך נקות פה, נקה שם, נקה בחריצים, נקה בסדקים, נקה בחרקים. אומר הקדוש ברוך הוא, נקה את החריצים שלך פה, פה, את ה, פה את הלשון שלך, המסריחה תנקה. את העיניים שלך, המגעילות תנקה. מה המגעילות? כחולות חלת ים. איזה מג'וג, חלת ים, יא ליאונרדו דקפריו. איך אומר רבי נחמן? לא עיקר הפסח הוא הניקיון של הגשמי, אלא עיקר הפסח הוא הניקיון של הרוחני. שאנשים מנקים את החדר, אבל לא את הלב. אנשים מנקים את המקרר, אבל לא את הפה. אנשים מקרים את המחסן, ולא את המחשבה. אתה רואה את הבית שלו לפני פסח מתוקתק. תוקתק. אבל בפה שלו אין שום ממתק. הכל מר. אומר הקדוש ברוך הוא, מי צריך את הפסח שלך? מי? מי צריך את הפסח שלך? שלך את השטיח לניקוי יבש. איזה צדיקה. שלך, תקשיב סטאסוש, תקשיב, אתה לא יודע איזה שיחה קיבלתי את מושטש. שלך את השטיח לניקוי יבש, אמרה לה בניקוי יבש, אמרה לו, שמע, שלא יהיה פדיחות עד פסח מוכן. הוא התקשר, אמר לה, לא הספקתי, שהקדוש ברוך הוא ישרוף לך את העסק, וישרוף אותך, ואני אתבע אותך, ואני אכתוב עליך פוסטים. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, יטמבלית, ישטיח מעופף. מי צריך את השטיח שלך, יא חתיכת מיקרובית? יא חיידק בלי תרופה? יא, את צריכה לקבל 14 זריקות של קורונה כל בוקר. אני אתבע, אני אעשה לך פוסטים. אתה תשרוף את העסק מהבושה. מה קרה? לא הביא לך שטיח. אז בלי שטיח פסח, מה קרה? או שתקני שטיח חדש. מה קרה? הוא לא הספיק. מה קרה? זה רק מראה איפה את מלוכלכת. לא איפה את נקייה. זה למה בודקים את החמץ בפסח. זה למה עושים בדיקת חמץ אחרי שתיארת הכל. כי אתה בטוח שהכל טהור, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, יש לך עוד מקומות, דווקא במקומות הטהורים, שאתה עדיין מלוכלך ואתה לא יודע את זה, אתה לא מבין את זה. איך באה לי מישהי, ואני רחמתי עליה. אמרתי לה, את צודקת. בעלה עכשיו עשה סלי מזון. סלי מזון, 25 סלי מזון, צדיק, צדיק. כל הכבוד לו, באמת, 2,500 שקל, שם סלי מזון. כל סל, 102, 103 שקל, 2,225 סלים. ואשתו אומרת לו, תקשיב, מה אתה אומר? אולי אני ככה אתחדש באיזה סמלה יפה לחג. מה? כל הדודה, הדודה, למה ככה? למה ככה? שאלתי אותה שאלה הכי יפה. הכי יפה. את מעריכה שהוא קונה לך? כן. את אחת שיש לה? אמרה לי לא. את אחת שמרבה לבקש? לא הרב. את אחת שהיא מכרת הטוב אליו? כן הרב. אז אמרתי לך, אני אין לי הרבה מה להגיד לך. תחזיקי חזק. אתה מבין, אתה עושה סלי מזון אשריך, אבל מה עם הסלי מזון בבית? אלה שהבאת להם לא יזכרו לך. אלה שהבאת להם עודים לך, גם ילכלכו עליך. אלה שהאכלת אותם בחג, עוד יום אחד יפתחו עליך. אבל זאת שהיית צריך להאכיל אותה, שרק האכילה אותך, אפילו שכחת לקנות לה טיפה קטנה ממה שהיה מגיע לה. בוא, סטאס, אני אספר לך משהו, כי אתה, אני... אתה מזמין שיעורים לפה באור יהודה, את כולם, ברוך השם, ואותי בעיקר. אני פעם בחודש דורך פה בזכותך. ואני רוצה להגיד לך חיים שלי, סטאס, יש פה אנשים שאני מאוד מאוד אוהב, כן? מהקצה עד הקצה. לא אתחיל להגיד שמות, כי זה חצי מהאנשים כאן, מאוד אוהב אותם. ואני רוצה להגיד לך משהו, סטאס. אני יוצא שבוע שעבר משיעור בצפון, לא משנה איפה, לא משנה.
בא לי בחור שאבא שלו עושה מלא חסדים. מלא חסדים. והוא שמע שיעור שלי על מה זה להיות הורים. שצריך לעשות רישיון להורות. ככה התבטאתי באיזה שיעור שלי. אומר לי הרב, אני לא אומר שאתה הסתת אותי נגד אבא שלי, חס ושלום, אני לא אומר את זה. כי אם אני אגיד לך את זה, אולי אתה חושב שאתה הסתת אותי, אני לא רוצה, אני לא הסתת אותי הרב, אני רק רוצה שלא תפסיק לדבר על זה, בסדר? אמרתי לו, למה חיים שלי? אני מאוד בעיניים, ילד בן 18, 17 וחצי. אומר לי, אבל אם אני אגיד לך את האמת, אתה לא תחשב שאתה מסית אותי נגד אבא שלי? אני אומר, למה? אני לא, אני מסית אנשים נגד ההורים? אני כל השירים שזה כיבוד הורים. לא כל, אבל הרבה. אומר לי, אתה דיברת באיזה שיעור שלך, בלוד, קודם כל זה הבית, קודם כל הקרובים, קודם כל הביתך, אחר כך בחוץ. אומר הרב, אתה יודע, אבא שלי אחד האנשים של הכי חסד שיש בעיר שלנו. אני בן 17 וחצי. אני מגיל 13 קונה לעצמי. אני לא זוכר שאבא שלי פעם אחת בא אמר לי, בוא נלך לחנות, אני אקנה לך בגדים. בוא, לא פעם אחת אמר לי, בוא, כך. שיהיה לך ממני. אבל בחוץ אבא שלי, מלך החסד. אני רוצה להגיד לך שפתחת לי את העיניים. פתחת לי את העיניים. שאדם צריך לדאוג קודם כל למשפחה, לילדים שלו. אחר כך בחוץ. אתה יודע מה למדתי מהשיעור שלך? שאני כזה לא אהיה. אני לא אהיה כזה. אני שיהיו לי ילדים בעזרת השם, שהשם ייתן לי, אני אדע קודם כל להם. אתה יודע, סטאס, בדיקת חמץ עושים בתוך הבית. לא עושים אותה בחוץ. השם לא מבקש שתעשה בדיקת חמץ בחוץ ברחוב שלך. הוא מבקש שתעשה בדיקת חמץ בבית שלך. למה אנחנו עשינו ואנחנו עושים ונעשה בדיקת חמץ? למה בתוך הבית? אומר השם, כי דווקא שם אתה חושב שאתה בסדר. ודווקא שם תבדוק איפה החמץ שלך. אתה זורק לחם בתוך נייר כסף בחדר של הילד. אתה הולך עם הילד לחפש את החמץ. אנחנו כל שנה עושים את זה. אל יעדוש. מהיום שהוא נולד? אנחנו בכל חדר שמים באיזה פינה. אני מחביא, אנחנו הולכים מחפשים. אומר הרב, אתה מחפש את החמץ בפינות הבית, בסדקים, בחדרי הילדים. אבל בזמן שחיפשת את החמץ שם, שאלת את הילדים, מה חמוץ להם? שאלת את הילדים, מה חסר להם? שאלת את הילדים, אם משהו קשה להם, מלוכלך להם, או שאתה לא בסדר כלפיהם, בדקת את זה? זה עיקר של פסח. לבדוק איפה אתה לא בסדר כלפי אלה שבאמת אוהבים אותך. לבדוק איפה אתה יכול להשתפר במקומות שאתה חושב שאתה כבר בסדר גמור בהם. אתה לא מבין שאתה עדיין גמור שם. דווקא שם תחפש. דווקא עם אלה שאתה יודע שממש אוהבים אותך, שם תבדוק איפה אתה מחסיר מהם. כי לצערי אנחנו נותנים להרבה אנשים שלא מגיע להם. מכבדים הרבה אנשים שלא צריך להם. אבל את אלה שבאמת עושים למעננו, בדקת מה החסרתי ממנו? בדקת מזה שדואג לי? האם שלחתי לו הודעה שאני אוהב אותו? כי זה שמנצל אותי או לא אוהב אותי, אני תמיד שם בשבילו. אומר השם, לחמץ הזה אתה מתייחס. אבל עם אלה שעושים לך, שלך לא יהיה חמץ, אתה בודק אותם, מה איתם, מה שלומם? כותב להם שאתה אוהב אותם, מתקשר אליהם איך הם מרגישים. הרי בזכותם אין לך חמץ בחיים. אתה מחמיץ אותם או שלא מחמיץ אותם? אל תחמיץ אותם. שלא נחמיץ את מי שלא עושה לנו חמץ. שלא נחמיץ למי שעושה לנו, שלנו לא יהיה חמץ בחיים. כי אנחנו היום עולם כזה. אנחנו עושים חמץ ומחמיצים למי שמוציא לנו את החמץ מהחיים. כמה טיפשים אנשים כאלה, שיש להם אח טוב, והם זורקים אותו בשביל נזיד עדשים. בוגדים בו בשביל סמרטוטי רצפה. מוכרים אותו בשביל כמה טמבלים בדרך. מוותר על אישה טובה. בשביל איזה, סלחו לי, חמוצה שתחמיץ לו את החיים. מוותרת על בעל טוב, בגלל שהפנים שלה חמוצות כל החיים.
תפסיקו עם החמץ. תפסיקו להחמיץ. ותפסיקו להחמיץ אנשים טובים. כי שאתה מחזיק כדור בפנדל, 100% צריך לבוא גול. ואם אתה לא נותן גול, אז זה נקרא שהחמצת. הקדוש ברוך הוא מביא לכל אחד מאיתנו הזדמנות לשים את הכדור בעיגול הלבן, ומתשע מטר להביא גול לפינה פשוטה. ואז אנחנו באים לוקחים את המתנה הזאת, וברגע הכי קריטי, ברגע הכי שאתה יכול לנצח, להרים גביע, אנחנו מחמיצים. בדרך כלל שאדם מחמיץ פנדל, בא לו למות. הוא נגמר. היה לנו מאמן, נקרא אברהם גרנט. הקבוצה שלו צ'לסי הגיעה לגמר, ושם החמיצו פנדל. ושהחמיצו פנדל סטס, הוא הלך הביתה. כי בחיים שאתה מחמיץ הזדמנויות, אתה הולך הביתה. החמץ בא להזכיר לך, אל תחמיץ. אל תחמיץ אנשים טובים. אל תחמיץ אנשים שמכבדים אותך. אל תחמיץ אנשים שעזרו לך והיו שם בשבילך. כי אתה לאלה שבאים חדשים, אתה מחבק, אוהב. אבל יש את אלה, הישנים, שאף פעם לא עזבו, לא נטשו, לא בגדו בך. היו נאמנים לך. אל תחמיץ אותם. אל תוותר עליהם. כי אלה אנשים הכי טובים לך. התורה שלנו נקראת בשפה האמריקאית תורה ישנה. Old Bible. Old זה זקן, זה ישן. אנחנו נקראים התורה הישנה, ותאמינו לי, אותה תורה ישנה היא התורה הכי יפה לכל הדורות, במיוחד לדור החדש שלנו. שלא נחמיץ את זה. אם אתם אי פעם תרצו שיהיה לכם שלום בבית, פשוט תפסיקו לחפש מלחמות. אם אתם תרצו לראות שלום עלינו, תפסיקו לעשות מלחמות בינינו. אם אתם רוצים שאנשים טובים יישארו לצדכם ולא תאבדו אותם, אל תחמיצו אותם. כי שאתה מחמיץ מי שעושה לך מתוק, אם אתה תחמיץ אותו, יהיה לך חמץ כל החיים. אל תחמיצו אנשים טובים. כי מניסיון חיים שואלים אותי, רבנו, יש פגיעה ויש פגיעה, יש אי הבנה ויש אי הבנה. אבל יש כאלה פגיעות סטס שאתה נפגע? אתה נפגע. כאילו פגעו בך במתכוון פגיעה כזו חמורה, ששואלים אותי מה, למחול? זה אח, זה אחות. החברה הכי טובה. אחי, אחותי, למחול? ואני שומע את הסיטואציה ואני אומר, למחול. אבל לא להתקרב יותר. צריך ללמד אותם לקח את החצופים האלה. צריך ללמד אותם לקח את העזי פנים, המנובלים, שהסכימו להיות חברים של האויבים שלך. שהסכימו להיות ביד אחד עם מי ששונא אותך. שנתנו כתף למי שרוצה לראות אותך שוכב על אלונקה מדמם. תמחל, כי אתה חייב להאמין שזה לא הוא, זה ממנו. אבל להישאר קרוב אליו, זה כבר לא קשור לחוכמה. זה קשור לכמה טיפש אתה. שאתה מוכן לתת עכשיו את הלחי של הצד השני שלך, שעוד פעם יקור אותך. כי אנשים שמכים בכוונה, פעם אחת, אם תיתן להם הזדמנות, הם יקרו אותך גם פעם שנייה. ואם תיתן עוד הזדמנות, גם פעם שלישית. עד שהם יגמרו אותך. כי יש אנשים בחיים שהכי טוב שיהיו רחוקים ממך. גם אם ממש קרובים אליך. תמחה להם. לא כי אתה תמיד חייב. הרמב״ם מביא שעל הכפשה ולשון הרע לא חייב למחול. מי שהכפיש אותך ולכלך את השם שלך, או דיבר עליך לשון הרע, ושפך את דמך, אתה לא חייב למחול. זה חסידות למחול. אז אשריך שאתה חסיד ואתה מוכל. גם שאתה מוכל, אתה מוכל כי אתה מתכוון להגיד, לא מוכל לך כי אתה השתנית. אני מוכל לך כי אני מבין שאתה פשע שפתחת, אני מבין שזה ממנו. אבל אתה שפתחת, אתה תשלם. ואתה יודע במה תשלם הכי הרבה? שהזדמנות שנייה איתי לא יהיה לך. כי יש אי הבנה ויש טעות. אבל יש בחיים טעויות שהמחיר שלהם כבד. ומה המחיר הכבד? השם ישלם. אבל יש מחיר יותר כבד. שאתה תשלם שפספסת אותי. זה המחיר הכי כבד. איך אמר לי מישהו שגידל ילד? תקשיב סטס, בזה אני אסיים. יש לי חבר שגידל ילד 11 שנה. 10 שנים וחצי אולי. 10 שנים וחצי גידל אותו. חבר קרוב אליי. גידל ילד לא שלו, מגיל קטן. איך הוא אמר לי? נתתי הכל לילד הזה. הילד הזה פגע בי לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש ולא ארבע ופגע בי מוטי.
והמשכתי את הילד הזה הכל, והוא פגע בי ופגע בי ופגע בי ופגע בי. אבל היה פעם אחת שהוא ממש פגע בי. שהוא אמר לי שאם אתה חושב שאתה מישהו, אתה כלום. לכמוך יש מחליפים והרבה. ואם אתה חושב שאין לך מחליף, ואם אתה חושב שאין לך מחליף, בית תלמיד מלא באנשים שחושבים כמוך שאין להם מחליפים. זה מה שאמר ילד לאבא שגידל אותו 11 שנה אחרי שאף דוד לא רצה לגדל אותו. אתה יודע מה עשה אבא הזה? חסם את הילד הזה מכל הטלפונים, מכל ההודעות, ואמר שאם תראה אותי אי פעם ותגיד לי שלום, אולי אגיד לך שלום, אבל זה יהיה שלום מקסימום. בחיים צריך לדעת לחנך אנשים, שאם לא יריחו אותך וזלזלו בך, תחנך אותם בזה שפשוט, איך אומרים בשפה שלנו, וי כחול, וי אחד. תאמין לי, סטס. יש אי הבנות, יש טעויות, קורה, יש פליטות פה, איגור. איגור, קורה חיים שלי. קורה. אבל לזלזל במי שהיה שם בשבילך, לתת את החיים למי שאף אחד לא רצה לתת לו, לעשות למען הבן אדם הזה מה שאף אחד לא עשה למענו, והוא יכבד את כולם חוץ ממך, והוא עוד יזלזל בך ויקטין אותך, אז קבל את זה מאת השם. איך אומר הרמב״ם? חבל שעשית לשמה, שמה מה שעשית לא תאבד אותו. אדם שעשה מצווה ומצטער שעשה, כאילו לא עשה אותה. אז אל תצטער שעשית מצווה שגידלת ילד יתום וחצוף. אל תצטער. אבל עכשיו שגידלת שהוא חצוף וכפוי טובה, תן לו לחיות את החיים בלעדיך ותאמין לי, הוא ירגיש עוד מה זה להיות יתום. כי כשהיה לו את המתנה הזאת שנקרא אתה, כנראה שהוא לא כל כך העריך אותך. אתה יודע מתי הוא העריך אותך? שעשת לו חסימה עם פס אחד, וי אחד, שהוא לא יכול אפילו לרשום לך. עכשיו הוא ידע באמת למי יש מחליף ולמי אין מחליף. ותאמינו לי, רק ככה נותנים לאנשים להבין למי אין מחליפים בחיים. כי זה האנשים החצופים. אתה מכשיר להם, אתה מתאר אותם, והם מחמיצים אותך. הם מחמיצים לך. ואז שואלים למה יש מלחמות. למה יש צרות? כדי שאולי נתעורר להיות אנשים סוף סוף. כי רק כשיש צרות ומלחמות, אנחנו חוזרים להיות בני אדם. אולי אחרי הפעם הזו, ואחרי עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, נבין ונשכיל להיות בני אדם. ואם לא נבין הפעם, ואם לא הבנו את זה, מוצאי שבת של איראן זורקים טילים, והיינו בזמן של הטילים עם טילים, וזה עזר. עובדה שזה עזר. זה עזר מאוד. אנשים קיבלו תשובה, אנשים קיבלו קבלות, האנשים נכנסו. למה? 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 כי בשביל אוקטובר, איגור, הפתיעו אותך. לא היה לך זמן לעשות תשובה, לא היה לך זמן לקבל קבלות, לא היה לך זמן לתהילים, באו התהילים בלי תהילים. לא היה לך זמן להשתנות, לקבל על עצמך מצוות, לא היה זמן. אז 1,500 נטבחו, נשרפו, הלכו, נחטפו. אבל פה, 500 שיגורים למדינת ישראל. 500 טילים, ראיתם את הטיל שנחת בים המלח? זה גודל של בית כנסת בעובי של טירוף. 500 טילים, כתבאמים, טילי שיעות, בליסטים, קרקע קרקע, 500. מתוכם רק 4 נוחתים פה, אין יהודי אחד פצוע, וגם ההרוגים היחידים היו בירדן, 3, וגם הילדה היחידה שנפצעה, בדואית בנגב, ואומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא רואים אותי? אתם לא מבינים מה אני רוצה? שקיבלתם תהילים נגד תהילים, ומצוות נגד כל העבירות, וקבלות כנגד כל מה שהשחטתם, שמרתי עליכם. בנובה, בשביל העשירי, לא היה לכם זמן. אם לא השם ישמורי, הרשב שקד שומר, פה היה לכם התראה, הכנה. הוכחתי לכם שאתם איתי וחוזרים אליי, וחרדים ופוחדים, ופחד יצחק, בסוף צחקתם. כולם צוחקים על האיראנים. הנה כל מה ששלחתם, לא קרה לנו כלום.
הנה, תראית את זרקה. אז זה היה השיעור שלנו, שייקוש. זה היה השיעור. זה היה השיעור. זה היה השיעור. זה היה כל השיעור. אומר הקדוש ברוך הוא, מה, לא, לא הראיתי לכם עכשיו, אין לי ענק. אבל מה יקרה לאנשים? עוד פעם יהיה פחות, זהו. כבר מה יתחילו מה לסמוך? על צהל ועל ההגנה. ו... נכון, גם החיילים זה. שתבח שמו כפר עליהם, הם מגיע לנשק להם את הידיים והרגליים, הם שליחי מצווה גדולים. הם חיילים קדושים. אבל בסופו של דבר, גם חייל וגם מטוס יכול לפספס. מי שמר על החיילים שישמרו עלינו? מי שמר עלינו הקדוש ברוך הוא? אם נחשוב שזה לא הקדוש ברוך הוא, או לא נבין מה השם רוצה אחרי אותו לילה, ונחשוב שעכשיו יש לנו הגנה תמיד, אתם תראו שבפעם השנייה תהיה פה מכה ולא תהיה שום הגנה. תזכרו את זה. 500 שיגורים, אין ישראלי יהודי אחד. פצוע או הרוג. אם אתם תתרגלו לזה שיש הגנה ויש כיפת ברזל ויש כיפה סרוגה וכיפה שחורה ותורידו את הכיפה בחזרה, אז שום כיפה לא תעזור לכם. אם לא תבינו שאני פה שומר עליכם בזכות שאתם שומרים על זה, על הדבר הקדוש הזה, על התורה שלי. כי אם אתם לא תבינו את זה הפעם ותזלזלו בזה פעם הבאה, פעם הבאה זה כבר יהיה עם נפגעים. פעם הבאה זה כבר לא יהיה ירוטים באוויר. זה יהיה לך מכל הקצוות, מכל המדינות, מכל הגבולות. ואז באמת נראה אותך למי תצעק בחזרה. כי אנחנו רק במלחמות מתקרבים. רק בצרות מתקרבים. רק כשאתה שומע בשורה רעה אתה מתחיל להתפלל. הבן נפל, מה קרה? אנחנו בית חולים, בוא מהר. כל הדרך הוא כולו קבלות, שבת, אבא, אני שומר על העיניים, שומר על האוזניים, אבא, אני שומר על הציפורנים, בציפורניים, ברגליים, אבא, איזה, הוא מקבל קבלות של הראש, ובאיזה שום מקום. פעם מישהי אמרה לי, הייתי בית חולים, אמא שלי אמרו שהיא נפלה, קיבלתי על עצמי, כמעט כי ברוב, שמעתי שיעור יום לפני, שצריך לאסוף שיער, ולא לפזר שיער, היא אומרת, ברוב שדאגתי לאמא שלי, כמעט קיבלתי על עצמי לעשות קרחת. היא אומרת, אני בדרך, אמא, אני מכונה סטס, אני אגה, יד אחת על אגה, יד שנייה עושה גלח. מתי אתה מתקרב? אומר השם, שאתה רואה שכבר אין שלום, אין שמירה. אתה פתאום רוצה לעשות איתי שלום, אומר השם, היי, התחמן. אתה יודע מה זה בחור יוצא לך, בא לך באמצע תל אביב, תגיד לי, מה צריך לקרוא? זה בדיוק השאלה, מה צריך לקרוא כדי שתקרא? יאללה. מה צריך לקרוא? הוא שואל אותך, יאללה. זה מה שצריך לקרוא, יאללה, זה מה צריך לקרוא. נאמנת את זה, טוב שזה מצולם, סטאס. אוריאל, או שאתה הבנת? מה צריך לקרוא? הוא שואל. איך קוראים? איפה קוראים? את מי קוראים? אתה אומר יצחק, גם אותי, גם אותי, כזה. אלי, תראה איפה קוראים? רונצ'וק, איפה קוראים? מה לקרוא? חמוד. איזה אהוב שלי, מה איפה? אור יהודה, אני אוהב אתכם. איזה כיף לראות אתכם ככה, השתבח שם מולד. תודה רבה לכם. וואה, לראות אתכם ככה בזמן שיש הופעה של עומר אדם, זה מפתיע אותי, השתבח שם. כל השיעור הזה מוקדש ל... לנשמת יהודה בן יפה ויהודה בן סוזנה. ולכל הברכות והצלחות ומה שכתוב, ולחיילי צבא הגנה לישראל הקדושים שיחזרו הביתה לשלום, והחטופים שיחזרו לשלום, וכל החיילים שלנו. אור יהודה, דקה לפני שיוצאים ויוצאות, דקה אחת לפני שאתם הולכים הביתה, אני מבקש לכם בדקה הזו לפני שאתם יוצאות ויוצאים,
אני באור יהודה נמצא הרבה בזכות אנשים ממש טובים שיושבים כאן. ברוך השם, איגור עבר לכאן, אז אנחנו מגיעים לכאן. סטסוש שמזמין קבוע. מי שרוצה או רוצה לדעת מתי שוב נהיה באור יהודה, או בכל עיר שהיא גרה בעיר הזו, ורוצה לדעת מתי אני מגיע לעיר הזו, אז אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון. אתם תשמרו בזיכרון של המכשיר. אחרי ששמרתם ושמרתם, פשוט אחרי ששמרתם באנשי קשר, שלחו הודעה, צרפו אותי, צמד מילים, צרפו אותי את השם שלכם ואת העיר. ובעזרת השם יצרפו אתכם, ובזמן וברגע שיש שיעור בעיר שאותה רשמתם, אז יום לפני או באותו יום קבלו פלייר, פלקט שאני מגיע לאותה עיר, וככה תוכלו להגיע בעזרת השם לשיעור שאני אדרוש שם. המספר להצטרפות ועדכונים 050-66-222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 -
כאילו. 6-3, 3 פעמים 2, 6-3. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לאחרי פסח, כן, לאחרי החג וחול המועד, 052-977, מה קרה? לא, נבהלתי. 052 להזמנת שיעור. כן. 052, איזה צדיקה היא. 977-1033. להזמנת שיעור בכל עיר, בכל בית, בכל מקום. לעולם ועד. יחיו הקנאים ויסבלו בשקט, אמן ואמן. קהל קדוש אוהב אתכם. התחזקנו? כן? השתבח שמולד. זה תודה רבה לסטסוש. ברוכים תהיו בכל הברכות, אוהב אתכם, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.